שלום לכל קהילת סמארטפונים, קהילת הסמארטפונים של ישראל, והיום אני אסקר את האפליקציה תוכי המדבר. אם אתם זוכרים את תום החתול המדבר, אז זאת בדיוק האפליקציה בשבילכם. כרגע שהתוכי לא יחכה אותי, אז אני אפעיל את הבלנדר. כרגע הוא לא שומע אותנו. בתוכי אתם יכולים לזרוק עליו עגבניות, הוא יכול להעיף עליכם ספלים, להפעיל את הבלנדר שהוא לא ישמע אתכם. אם קרה והוא חזר אחרי הדברים שלכם וטעה, תום ידבר במקומו. בואו נראה כמה דוגמאות. שלום תוכי, מה שלומך? שלום תוכי, מה שלומך? תראה אותי, אז אני אפעיל את הבלנדר? מה הקשר בלנדר עכשיו? עוד אחד הדברים שהוא זוכר זה משפטים מהעבר, שהוא יפעיל אותם רנדומלי וידבר עליהם, ויקשר משפטים בין לבין שלא קשורים. כמובן הוא צוחק עלינו המון, נכון? כמובן הוא צוחק עלינו. תראה אותי, אז אני אפעיל את הבלנדר? הנה תום חוזר ומתקן אותו. הוא צוחק עלינו המון. בואו נעיף עליו עגבניות. לא פוגע בו. חוצפן. אפשר לגרד לו את הבטן ולראות כמה הוא רגיש. אפשר לתת לו מכה עם תום. וואי, הוא זורק עלינו דברים מהקיום. כמובן אפשר להקליט את מה שאתם עושים. הלחצן שמאלה. בואו נכבה את הבלנדר. בקיצור, המשחק הוא מאוד משעשע ואפשר להעביר איתו את הזמן בכיף. אפשר לעבוד על חברים שלכם. בתים מהעבר, שהוא יפעיל אותם רנדומלי וידבר עליהם. אתם רואים, הוא חזר על המשפטים הרנדומליים מקודם. בקיצור, משחק מאוד מהנה. אני אמשיך לדבר. שקט. אני אמשיך לדבר איתו ולהציק לו. שתהיה לכם המשך גישה מהנה. אני כאן הייתי אלעד ג'רבי והמשך יום נעים.